אז מה קורה חברים? כאן גיא, אנחנו בסרטון, כאילו בסרטון שעות של אוכל. אוקיי, אתם אולי תפתעו, אבל זה השניצל הכי טעים בעולם. אני עכשיו איתם את זה איתכם. אחלה, מאוד טעים. אם תפתעו, אבל מוצאים את זה בסופר, לדעתי, אבא שלי כל הזמן קונה את זה. בואו נעשה את זה עם מלפפון. אוקיי, ככה זה נראה. איך זה ייראה בתכלס? מלפפון מוסיף לימון. כן, מלפפון קצת מוסיף לימון. זה יותר טוב, אבל לא כל כך מוסיף. עם צ'יפס זה יכול להיות גם טוב. אולי פעם הבאה נראה לכם את זה עם צ'יפס. יאללה ביי. ותרשמו לערוץ, שימו סאב ושימו לייק, שימו את הפעמון וביי לכם.